קומו והתעוררו, יש לנו עבודה לדרדס. אבל השעה שש בבוקר. יש לה לדרדס לשקר. אני לא אוהב לעבוד. כל כך מתאים לבר מוח. ברגע שדרדס סבא הולך לנופש הלחימאים, בר מוח מתחיל בארגונים. אל תדאגו, חברים, יום המטלות הזה הולך להיות שונה. תעשו מה שאני עושה, אוקיי? תקשיבו לי כולם, הפעם אנחנו באמת נגרום לכפר הזה לנצנץ וניקיון. חכה רגע. איך נדע שדרדס סבא נתן לך להיות אחראי? דרדס סבא תמיד נותן לי להיות אחראי. אתם יודעים את זה. אני לא שמעתי אותו מדרדס כלום הפעם. מישהו מכם שמע את דרדס סבא אומר את זה? אני לא שמעתי כלום. גם אני לא. שום ציוץ. תקשיבו, כולם יודעים שאני מחליט כי אני הכי אחראי, סמכותי, והדרדס הכי חכם בכל הכפר. אתה לא יכול להגיד את זה כי אף פעם לא זכית באות המצוינות. מה זה? סתם מדליה שדרדס סבא היה צריך לזכות בה כדי להפוך לדרדס סבא. בגלל זה הוא מספר אחת. כולם יודעים את זה. נכון, חברים? כן, לגמרי. רק אתמול שמעתי את דרדס סבא מדרדס על זה. אז איך אני זוכה באות המצוינות? ספר לי. אני אספר לך, אבל רק בתנאי אחד. אתה עוזב אותנו בשקט עד שדרדס סבא חוזר. זה אומר שאין יותר מטלות. סגור. אתה משוגע? אם הוא ינצח, הוא יעביד אותנו בפרח לנצח. תרגע, אין שום סיכוי שבר מוח עומד להצליח. בטח לא עם כל האתגרים הבלתי אפשריים שהוא עומד לעבור. פעם פעם פעם! הביטו, גלגל האתגרים! לא הייתי רוצה להיות בר מוח עכשיו. המשימה הראשונה שלך היא... לנקות את אורוות השבלוליים בפחות מיום. אבל זה ייקח שבועות לדרדס את כל הסליים. אתה תמיד יכול לפרוש. שום סיכוי, באתי כדי לנצח. בהצלחה. אם הוא יצליח, אני מדרדס את המצנפת. לא הייתי אפילו מדרדס רגל לשם. מוכן? וצא! תסמכו עליי, אין סיכוי שהוא יצליח. קדימה, מרמוח, זמן לדרדס.